יאללה. יאללה, גיא, מתחילים. יאללה, דברי. תשאירי. 2, 3, 4. לא ככה. נו. יאללה. נו. 1, 2. אבל לא שומעים לא, כלום. מה שגיא יודע. תשים. 3, 4. נו, תשים 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. קקי? בוא אליי. טוב, תסתכל בינתיים. תעשי את. תעשי את בינתיים. תעשי את הרצון של החסידים. לא של החסידים. כן. עכשיו 7 ו... לא, עכשיו תעשי של הריקוד של ה... נו, בטן, ריקוד דבק. איך השיר? חביבי אני. יאללה. חביבי